אתה רוצה אתר נשימה, אגב, מצאו פה עכשיו ציורי קיר, בטח ראית אותם בתוך כדי העבודה, שי פרקש, חברנו היקר, מצא פה ציורי קיר, את ציורי הקיר צייר הדייר לפני מאמלוק, ואתה מכיר אותו, הצייר אהרון הלוי, הצייר הגנן אהרון הלוי, הוא צייר אותם, ועכשיו כיסו אותם כדי לשמור אותם, אבל הם פה, והם ישמרו בזה, דחר. זה היה בסל, בסל בינלאומי, אבל... כן, הוא הבן של רבקה, האחות של יונתן. רבקה שם פרטי של... אילן, אילן אברבוך, ניו יורק. משפחה מקסימה, ומה אתה צריך בשביל שיהיה לך אתר היסטורי משמעותי? אתה צריך בעיר שבעליו דרום אותו. עכשיו, אבי אבות אבותיו של ראש העיר המכהן רן קולין, הוא למעשה דוד שניידר. כלומר, הוא ראש הוועד הראשון, סוג של קריניצי. עכשיו קריניצי תרם את ביתו, ושניידרמן תרם את ביתו.